אליך הגיע העתק הזה. שלום עומרי, מה שלומך? כן, ממש מחזיק אותו ביד, לא? תראה לנו. הנה הוא ממש כאן. זה האייפון 11? איך קוראים לו? האייפון הבא, האייפון החדש? זה בעצם, עדיין אין לו שם, כי אפל לא פרסמה את השם שלו. אבל אנחנו יודעים איך הוא הולך להיראות. די דומה למה שאנחנו מכירים, רק שלוש מצלמות אני רואה מאחורה. מאוד דומה למה שאנחנו מכירים, מערך מצלמות של שלוש מצלמות. אנחנו כן יודעים שלפי השמועות, אפל הולכת להתמקד ולהפתיע בכל מה שקשור לצילום. ומי לא אוהב לצלם את התמונה של אינסטגרם קצת יותר טוב. מה עוד חדש באייפון? אז כרגע לפי השמועות הולכת להיות לו אפשרות להתאים אייפון אחר, נוכל בעצם להשתמש מה שקיים אגב כבר אצל המתחרות. קיים אצל המתחרים, עוד הרבה לפני, נוכל להתאים גם את השעון. מה זה אומר? בוא תסביר רק, זה בעצם לשים טלפון אחד על הטלפון השני והוא יתאים אותו. זה בעצם לקחת שני מכשירים, להושיב את האחד על השני והוא פשוט יתאים אותו. כלומר, נתקעת בלי בטריה, אתה איפשהו תקוע, תביא לי את הטלפון שלך להתאים. תצטרך להלוות לחבר. מה עוד? כן, אז בוא נאמר שהטעינה והמצלמות, אלו שני הדברים שכרגע מדברים עליו כדברים העיקריים, אבל אתה יודע, עומרי, אפל לא שומרת את הקלפים. אז לא סתם אומרים ששווה לחכות לשדרוג שאולי יקרה בכלל ב-2020. גם יכול להיות כזה דבר, אבל אני חושב ש-2019 עכשיו, הצילום והשילוב של המצלמה שאפל תשלב עם מערכת ההפעלה, זה מה שבעצם יביא אותנו לתוצאות מרשימות. אגב, לפי בלומברג, מדברים על 75 מיליון אייפונים שצפויים להימחר, שכבר מתחילים לייצר אותם במילה בשנה רק, הקרובה. במילה רק, שי, מה שאתה מחזיק ביד, רק למי שלא הבין, זה בעצם העתק של הדבר המקורי, על מה שאמור להיות מושק בעוד חודש? זה בעצם העתק על פי סרטוטים של המפעל בסין, וכאמור, זה אחד הסודות שאפל שומרת עליו. זאת אומרת, זה לא מה ששווה יותר מ-$1,000. לא, זה לא שווה יותר מ-$1,000, לא. אבל זה שווה לא מעט לחובבי הטכנולוגיה, אם כך יראה האייפון הבא, שגם נראה לי צפוי להיות יקר יותר, אם אני לא טועה. אתה יודע, מדברים על מחירים התחלתיים די דומים להשנה באזור 4,800 שקלים. אני מקווה בדיוק כמוך שקצת ירד. תגיד, זה לא מכניס אותך אגב לרשימה השחורה אצל אפל שככה אתה כבר חושף להם את כל הסודות? אולי בגלל השאלה שלך עכשיו, מישהו לוקח את העת, אבל אני מקווה שלא. שי מזרחי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה, עמרי. תשמור על זה טוב, נראה לי זה שווה קצת. שמור, שמור.